כבר מתגעגעים. הן משמשות כמלצריות, אם תחשבו על זה, מפנות אשפה, עובדות לעתים מסביב לשעון, אבל מקצוע הדיילות, גם אחרי שרוב עם ישראל כבר חווה את אירופה הקלאסית ואכל בהכל כלול בטורקיה, מקצוע הדיילות יש שם עדיין איזושהי הילה, זוהר, הוא עדיין עכשיו מאוד מבוקש. ליה אברמוביץ' הייתה בקורס, הצטרפה לעבודה הקשה בטיסה, הכל בניסיון להבין למה. קלטתי את השמנצון הזה, תכף הוא יטופל. מלחיד קצת, אבל יהיה בסדר, להתמודד גם עם זה. נוסעי טיסה 363 שיצא השבוע לווינה לא ידעו שהטיסה השגרתית שלהם היא בעצם טיסת מבחן. לא של המטוס כמובן, אלא של אלונה ואביבה. טוב, הגלה הזו מוכנה. אחרי הטיסה הזאת, אם הכל יעבור בשלום, הן יהפכו לדיילות מן המניין. כמו שעוד נראה בהמשך, האיסור על שתייה חריפה מהבית לא הפריע לנוסעים ליהנות מכל דקה בטיסה. הם גם לא נתנו הרבה רגעי חסד לדיילות הטריות. רק לפני שבועיים הן עוד תרגלו על יבש מתי כדאי לפתוח את הבקבוק ואיך למזוג קפה מבלי לשפוך אותו על הנוסע. בעבר מתרגלים עכשיו שירות אפריטיב, שירות שתייה. איזה חטיף, הנה קיבלתי זה הרבה. זה אז חטיף בעגל. ויתרד תשאל אותי מה אני רוצה לשתות. כן, תודה, אני אשמח. בתוך דגם המטוס הזה, הסימולטור של דיילי העתיד, את הנושאים מגלמים הדיילים. כאן כל חיוך מצולם, מתועד ומקבל ציון. אני מסתכלת על שפת הגוף של החניכים בקבינה, על החיוכים, על צורה שהם מגישים לחניכים. מה לא בסדר בתמונה? אנחנו לא מחזיקים בשפת הכוס. כי אחר כך הוא ישתה מהכוס, נכון? אז אנחנו מחזיקים מהצד. בשביל אביבה, הדיילת הראשונה ממוצא אתיופי, הקורס הזה הוא סגירת מעגל, אחרי שעלתה לישראל במסגרת מבצע שלמה. עלינו על המטוס, המטוס היה ללא כיסאות. אז לא היו דיילות במטוס שעלינו? לא. אז זו הייתה חוויית... חוויית טיסה שלילית. מאז החוויה השלילית הזאת, אביבה לא זכתה לעלות על מטוס במשך 21 שנה. עד לפני חודש, בטיסת ההתלמדות הראשונה שלה לפריז. היה פחד שלי, אולי יהיה לי פחד מפעים, אולי אני אגיד. להפך, ממש נהניתי, הייתי בתא טייס. הייתי כמו ילדה קטנה שהתרגשה כאן ככה בים, ממש כיף. אביבה היא חלק מנבחרת מצומצמת. רק אחד מתוך 10 מועמדים מתקבל לקורס הדיילים שעורך חודשיים שלמים. בקורס לומדים על עבודת צוות, ביטחון ובטיחות, אך בעיקר איך לתת שירות ברמה גבוהה. כשמילת המפתח היא שתמיד, לא משנה מה, חייבים לחייך. זה הסוד שלנו מול הנושאים שהם לא יודעים אף פעם מה קורה בפנים. מבחינתם הטיסה עוברת בצורה נורא רגועה ושלווה. ואביבה גם מחייכת כל הזמן. זה מאוד יפה לראות את שתיכן מחייכות. גם בתור ילדה שהייתי עולה על טיסות אחרות והייתי רואה דיילות בעולם בכלל, זה פשוט כיף לראות דיילות, הן מטורחות, מכף רגל עד הראש. וזה בדיוק מה שמשך לכאן את אלונה, שבקלות זכתה בתואר מלכת השוונצים הבלתי מעוררת של הקורס. מה זה מתפסק כל יום, אלונה? מסתובבת עם ספרי הזה? עם ספרי. אם השוונצ ממשיך לעמוד, אז זה מפסיקה קטנה. אתם בסופו של דבר המראה שלנו, אתם הקצה של השפיץ, אי שם בקצה של השפיץ, יש שם המולקולה, זה שם. אני חושב שיקרי עולם, תהנה, תכיר הרבה תרבויות שונות. גם לא עבודה רגילה של לשבת במשרד, גם לי יהיה קצת חופש בבית, יכול להיות סמי חברים, לעשות סיגורים יותר נחמדים. קורס הדיילות הסתיים, עכשיו הגיע הזמן להפסיק לחלום על הקרקע ולהמריא למציאות של דיילת בשמיים. דיילות, נא להעביר דלתות למצב טיסה, בדיקה חוזרת ודיווח, אקשן. חברים, צריך לסגור את הטלפון עכשיו, אנחנו ממריאים, רק חגורה בבקשה. אוגוסט כבר כאן, והאוטובוס האווירי של ישראל לאילת עמוס מתמיד. נראה שכל עם ישראל הדרך לאילת. מנוסעים שנתפסים להשתים את הסדר במטוס.
יצאו לבלות את היום בים המלח, לא כולל נחיתה. יש לכם טיסה נעימה? זוכרים מה עושים אחרי שאני מדבר? הטובה. בקבוק משפחתי חיכה. גיל, מנהל השירות בטיסה, כבר הספיק היום לטוס לרודוס ולחזור. עכשיו הוא בדרך לאילת. האסטרטגיה שלו היא לעשות יותר רעש מהנוסעים. הגעה ראשונה לאילת. נוסעים היקרים, גבירותיי, רבותיי, תם הטקס. הדלת נפתחת, הנוסעים יוצאים. ביי, תודה לכנו. זה השלב שאני הכי אוהב בעבודה הזאת. תודה רבה. תודה שטסתם איתי. היה לכם מספיק בעולם. תודה. לא צריך בעולם, לא צריך להגזים. והמטוס מתמלא מיד בנושאים חדשים. אנחנו מחזירים אתכם לנמל התעופה בן גוריון. שלום, נסיעה. להיות דיילת, בעיקר דיילת, נחשב למקצוע זוהר במיוחד. אבל אם זה עדיין קוסם למתבגרות של ימינו, שרובן כבר הספיקו לטוס ולראות עולם. זה משהו שהיית רוצה לעשות? להיות דיילת? לא. יהיו תמיד מי שיגידו שדיילים הם בעצם מלצרים מעופפים. ההבדל בין מלצר לדייל זה הבדל של שמיים וארץ, אם הבנת למה אני מתכוון. יש הבדל לדעתך? כן. כן, אין טיפי. בבקשה, נס ימיים. מה זה הכבל הזה לנס ימיים? רק לסגור את השולחן עכשיו, בסדר? אנחנו עוד שתי דקות שרדו. אין על הנושא הישראלי. וכל מי שרוצה לדעת למה במקצוע הזה, שילך לטוס בבריטיש איירווייז עם 160 בוגות של מדאם טיסו, שלא זזים, לא מדברים. אנחנו חייבים את היצריות הזאת, הדינמיקה בינינו כל הזמן, זה הכיף. אני גם שותפת מוצצים בזמני הפנים. עושים פה הכל, מחתלים, נקים שירותים, מחזיקים תינוקות, בדיוק. כי הולך הבא. אוף, הרבה פעמים. הגענו שמחכים חייפים לצאת החוצה טיסה רביעית ואחרונה סוף סוף נגמר היום זה משהו שהם למדים בקורס בא לתרות האמת שבחר צפוי לי יום מגניב מאוד יש לי איזה שהייה באלת של איזה צהריים תודה רבה להתפנק במלון, לתפוס קצת צבע. בישראל כבר אין טיסות ליעדים ארוכים, כלומר אין שהיות בניו יורק, בתאילנד או פריז, אז הדיילים מתנחמים בשכשוך בבריכה במלון באילת. אלונה ואביבה שסיימו את הקורס באלעל, לא מסתפקות באילת, הן חולמות על ניו יורק, מקנות בחבריהם הוותיקים שבדיוק חזרו מסוף שבוע ארוך בתפוח הגדול. הם הספיקו לבקר בטיים סקוויר, לקפוץ להופעה. עכשיו לכל פליי, מחכים לזה כבר שנים. וכמובן, לעשות קצת שופינג. אפילו סתם שאני הולכת באיזה רחוב בהונג קונג, או יוצאת לשתות איזה קפה בפריז, אני פשוט אומרת, וואו, זה החיים שלי? זה כיף לי. כאילו, אני אתמול הייתי בבית, עשיתי ספונג'ה, ועכשיו אני יושבת ושותה קפה בפריז. אבל לפני שהתפנקו בפריז או בניו יורק, אלונה ואביבה רק צריכות לצלוח את טיסת המבחן שלהן לוינה. מה אני רוצה לאכול? יש או חיפוש או פסטה בולנית. כן, בהחלט. בטיסה העליזה הזאת הקרחנה מתחילה כבר על המטוס בדרך לפסטיבל הטראנס. טוב חבר'ה, אתם הגעתם לטיסה 636. 363, צודק, אחי, כל הכבוד שאתה מתקן אותי. יש פה מלא צעירים שבאו לפסטיבל, לעוזורה, להתקרחן, להתבלגן, לעשות חיים, כמו שאנחנו יודעים, עם ישראל חי, עם ישראל אוהב לעשות בלגן. ובתוך הבלגן, קריסטיאן ממושב 46B לא מתרגש מהשפריט של מיצה אננס, שחטף מהדיילת הצעירה. I'm sorry. והוא אפילו מפרגן. גם איגוד הדיילים הבינלאומי בחר בחודש שעבר בדיילי אל על כדיילים הכי יפים בעולם. סליחה גברת, אפשר רגע? הנה תראו, מי שאלו עם הדיילות הכי יפות בעולם? אמרתי להם בואו תראו לבד. סיכום ביניים, זה... כל כאילו זה... זה בשקרה, זה בסדר, זה לא... לא שום דבר יוצא דופן. אני מבין את זה, זה לא... זה לא קודם לא עוד שתי בן. כן. זה ממש יום בוחן, זה יום לסבלנות של דיילות, ואחרי שעתיים של הנסיעה כזאת, עדיין הם חייכם, זה משהו.
טיסה 363 נחתה בשלום בווינה. הם ממש היו חמודות. כן. אביבית באה, ירדה אותנו, הגישה לנו. אלונה לא הייתה. אביבית. אביבית. הנושאים מרוצים, ורק רוצים נזכרת קטנה מהחוויה השמימית שעברו. טוב, צוות יקר, תודה רבה. הייתה אחלה טיסה. ובהזדמנות זו, לאלונה ולאביבה, שמח לבשר לכם שעברתם את המבחן, וברוכות הבאות לאל על, שיהיה בהצלחה. כן, הוא ניסה לקחת את הקרית. 25 ימים, 5...